יש לנו כאן שאלה מאביב 2009, שאלה מספר 4. לא שאלה מסובכת, אלא זו שאלה שפעם ראשונה אנחנו נצטרך להוציא מתוך גרף נתון יסוד. אם בשאלה הקודמת היה לנו סרטוט של תלת ממד, שממנו בעצם הוצאתי את השטח חתך, וראינו גם אחרי זה בשביל סעיף ב', שאנו צריכים גם את האורך של המוליך, אז עכשיו בתרגיל שיש לפנינו, אנחנו נצטרך להוציא נתון אחר, ונגלה לכם שזה בעצם המיוער. אז בואו נראה את זה. אז זה מועד אביב 2009, שאלה מספר 4. אוקיי, מה הולך כאן? באיור מספר 1 מתואר החתך של אלקטרומגנט, הבנוי משני חלקים פרומגנטיים. אוקיי, יש פה פרסה, יש פה עוגן, ויש פה גם שני חריצי אוויר, שאני כמובן יכול, כולם מבינים שזה מעגל טורי? כן. ואני יכול לאחד את זה בעצם לשלושה נגדים. אחד, שתיים, וחריץ אוויר אחד גדול. תרף תראו. על החלק בעל צורת הפרסה כרוכות 400 כריכות, לפי השיטה שלנו, זה שייך למגנטיות, נכון? אז אני מסמן את זה בצבע אדום. N שווה 400 כריכות. האורך הממוצע של מסלול השטף המגנטי בחלק אחד, L1, הסריקה פה לא מי יודע מה, זה קצת מטושטש, L1 שווה 0.15 מטר, איזה יופי, הוא כבר עשה לנו הכל במטרים כמו שצריך. מעולה. בחלק 2 הוא הרבה יותר קצר, כמו שאתם רואים, גם את זה הוא נתן, זה שייך למגנטיות. והוא נתן לי שטח החתך של מסלול השטף בשני חלקי האלקטרומגנט ובחריץ האוויר. מה הוא אומר בעצם? שטח החתך של כל, גם של אחד, גם של שתיים, גם של האוויר, זה אותו דבר. זה 1.5, 10 מינוס 4 מטר מרובע. עונה, הוא ממש נדיב הפעם. הוא הכל הכין לנו ביחידות כמו שצריך. אחלה. והאורך של כל אחד משני חריצי האוויר, כתוב פה LG, זה G קטנה, לא רואים זה כל כך, L gap, 0.1, איש, זה במילימטר. אז שימו לב, אני לוקח את הנתון הזה, ברשותכם אני אכתוב ש-L, L0 שווה ל-0.2, 10 מינוס 3 מטרים. מסכימים או לא מסכימים? טוב, אתם איתי או שאני מלמד את עצמי? מסכימים. בסדר, אני איחדתי את זה לחריץ אחד גדול. אוקיי, עד לכאן, הכל טוב. שימו לב, נתן לי את ה-N, נתן לי L, נתן לי A, אבל אין לי את המיו, את המיוער, את המיוער של החומרים, של האוויר אני יודע, אבל מה אני עושה עם החומרים? ובשביל זה בדיוק הוא אומר, ביור 2, נתון עקום המגנות המקורב של החומר ממנו עשוי אלקטרומגנט. למה מקורב? כי אם תראו פה את העקום הזה, הוא ישר, תכף אני אסביר אותו, הוא ישר, בחיים האמיתיים זה לא ככה, בחיים האמיתיים העקום נראה ככה, הוא לא בדיוק ישר, טוב, יש פה ברך כזאת, מה שהוא עשה לנו בשאלה שלנו, הוא עשה דבר כזה, קו ישר, אם אני קצת אנקה את זה, שתראו את ההבדל, בשאלה שלנו הוא עשה דבר כזה, זה מה שהוא הביא לנו, אוקיי? הוא חסך, הוא אמר, עזוב, אנחנו לא לוקחים שזה לא עולה בצורה ישרה, אני עושה לך קירוב. זאת הכוונה שלו. אבל את הגרף הזה אנחנו מכירים. יש לנו פה ציר ה-age, יש לנו פה ציר הצפיפות. B. צפיפות השטף המגנטי, B. אגב,
גם פה, ותרף תראו את זה גם בשאלה המקורית שלנו, זה לא בי חלקי טי, אני לא אוהב איך שהוא כותב את זה, זה בי ביחידות טסלה. אני אמרתי לו שעדיף לכתוב כמו שאנחנו כולם רגילים בתקן הישן, בי ביחידות טסלה. אייג', פה אנשים בכלל לא הבינו מה הולך כאן. זה אייג', ביחידות 10 בשלישית אמפר חלקי מטר. זה מה שבעצם החכמולוג התכוון כאן. אבל בתקן החדש צריך לעשות כמו שהוא כתב. נו, שיהיה בריא, אבל אף אחד, אנשים מתבלבלים. אנשים התחילו לחפש מה זה חלקי T, מה זה T גדולה, איפה נכנס פה זמן מחזור. לא חבר'ה, זה יחידות, זה טסלה. קצת היגיון. אז גם כאן בגרף שלנו, איפה הוא? תסתכלו טוב, כתוב כאן B, זה לא חלקי T, זה B ביחידות טסלה, וכאן זה ציר ה-H ביחידות אמפר חלקי מטר. ברשותכם, אולי אני אתקן את זה, כי גם לא רואים כל כך, ונכתוב שזה, כאן זה B ביחידות טסלה, וכאן זה H ביחידות אמפר חלקי מטר. אוקיי, נחמד מאוד, אבל מה אני עושה עם זה? מתוך הגרף, אילו שאני לא יודע מה לעשות איתו, אם נעבוד עוד פעם בשיטת מורה החפר, אתם יודעים שיש נוסחה שמקשרת בין B ל-H. הנוסחה אומרת ככה, B שווה מיו 0, מיו R כפול H. מסכימים או לא מסכימים? מסכימים. כן. ומיו 0 קבוע. נכון. אז בעצם מה שהוא אומר לי, אדוני, במקום שאני אתן לך את המיו H, את המיו R, סליחה, אתה תוציא אותו, מה יש? מה קרה? מה אתה לא יודע לקרוא? כי באמת בחיים האמיתיים, תדעו לכם, לא נותנים לכם את הנתונים כאלה יפים. אתם לוקחים את האופיין האמיתי, ואתם מתוכו, לפי הנתונים של המה, הנתונים החשמליים שלכם, אתם תחשבו, אתם תמצאו את המיו R. אז עד עכשיו בכל התרגילים מישהו הכין לנו את זה. כאן בתרגיל, אנחנו רואים פעם ראשונה שהוא מבקש, מחייב אותי להוציא את זה בכוחות עצמי. אוקיי. בעצם מה שהוא אומר פה, מציאת מיו R של החומרים. זה בעצם מה שהולך כאן. אז עכשיו, יש לי מישהו רואה איך אני אמצא את המיו R? מציבים בנוסחה את ה-B, את ה-H, את המיו 0. אתה 1.6. אתה יודע שיש לך B של 1.6, ה-H שווה 700. ואז אתה מחלק, אתה עושה 1.6. 1.6 חלקי, מיו 0 כפול H, שווה... עקרונית, כל נקודה שאני אקח על הקו הזה, היא תיתן לי את המיו, כי זה אותו שיפוע. הבעיה שאני לא יודע נקודות אחרות. אז אני אקח את הנקודה שהוא נתן לי. אין פה יותר מדי חוכמות. נתן לי את הנקודה הזאת. סתם שתדעו, מה זה 1.6 טסלה? זה ביסט, זה הרוויה. כאשר אני אתן לו אייג' של 700 אמפר חלקי מטר, לא משנה, זה תלוי בזרם מסוים, אני אקבל 1.6, ואסור לי לעבור את הסף הזה. כאן זה נקרא רוויה. שאלה, חבר'ה, למה הגרף פה למטה הוא ככה, הוא נראה כמו תמונת ראי? כי זה בחילופין אולי? קרוב. תמודה. כמו אפליטודה. לא.
גם צליל משתנה? לא. מה שבעצם הוא בא להראות, שאם אני אתן, נגיד, זרם חיובי בסליל, אוקיי? אז אני אקבל, נגיד, שדה מגנטי בכיוון מסוים. אוקיי. ואם אני אתן את הזרם בכיוון הפוך, זה מובן מאליו שזה יעבוד אותו דבר, כי זה יהיה כיוונים הפוכים. שינית את כיוון הזרם, גם כיוון השדה המגנטי ישתנה, אבל זה בדיוק אותו דבר, זה תמונת ראי. לכן ב-99% מהמקרים לא מראים אפילו את הגרף הזה, זה מיותר, את החלק התחתון. סתם מיותר. מספיק תראה לי את הרביע הראשון, מה אני צריך לך את הרביע השלישי? זה סתם מיותר, זה תמונת ראי. אבל פה היה, איך אומרים, צדיק, נתן לנו גם וגם. נו, שיהיה לו לבריאות. כן, אדון רוזנטל, מה רצית? הרוויה, איך זה בעצם, בסרטוט איך זה עובד, שכאילו גם למעלה וגם למטה. זה מראה שאם תיתן לו age שהוא שווה מינוס 700, שזה תלוי בזרם בדיוק הפוך, אתה תקבל שהשדה המגנטי שלך יהיה מינוס 1.6. מה זה אומר? שהוא יהיה אותו גודל שדה, רק הפוך. זאת המשמעות. אוקיי, נחמד מאוד מצידו, אבל לדעתי סתם מיותר. דיינו להסתכל רק על הרביע הראשון. מספיק. אוקיי, אז אם אני יודע את ה-B, יודע את ה-μ0, יודע את H, אפשר לחלץ את μ-R. בואו נראה הכינותי מבעוד מועד. הנה. עכשיו כאן בפתרון שלי שיש לי מוכן, זה מיועד לאנשים שאפילו לא הקשיבו בשיעור. הסברתי פה חבר'ה, הכל מ-0. אתם רואים, כמו שאני אוהב לעשות צבעים, מראה, אתם רואים, מיון פרסה, מיון עוגן, יש לי שני חריצי אוויר, שאני מאחד אותם למיון אחד גדול, אוקיי, מראה באופן עקרוני, שזה מעגל כמובן טורי, היום איך אומרים, אני יורד קצת על עצמי, איך שעשיתי פה, וצריך לסרטט כאן, שאנשים לא יתבלבלו. רואים, אני מסרטט. שאנשים לא יתבלבלו, חשבו שזה מקור מתח ישר באמת, אוקיי? יש לי פה את הכמם, ויש לי שלושה מיונים, מעגל טורי, הכל טוב. יופי. אתם כבר ראיתם שיש לי את כל הנתונים למצוא את RM1, RM2, וגם קראתי לזה RM3, במקום RM0. בסדר? חוץ מ-UR. הנה, תראו, צריך כבר פרומו. אתם רואים? יש לי את הטבלה, אני עושה טבלה, אתם רואים? של הפרסה, אוי, שמה זה זז, טוב, זה קצת נקטע לי פה, אבל יש פרסה, עוגן, חריצי אוויר, הכל פה מסודר, רק חסר לי את המיוארים. את המיואר, תראו, אני מחלץ מתוך הגרף. אז גם כאן שימו לב, הסברתי מה זה התחום הלינארי ומה זה רוויה, תראו, הכל כתוב פה. זה הכל מפורט, והנה הנוסחה וכולי, אני מראה את הכל, ואני מראה גם איך אני מחלץ את המיואר, אוקיי, המיואר שלנו שווה בדיוק 1818 נקודה, אפשר היה להגל את זה אפילו ל-1819, לא יקר שום דבר. כן, מי רצה לשאול? אבי. כן. אני, איך אתה מגיע למסקנה שגם הפרסה וגם העוגן, שניהם באותו מיו? הוא אמר את זה. הוא אמר את זה. לא אמר לגבי האורך שרק אותו דבר? לא חכם, בוא נראה. מה הוא שאל? מה היה לשאל? שים לב. באיור אחד מתואר החתך של אלקטרומגנט הבנוי משני חלקים פרומגנטיים. כל זה הוא קורא לזה אלקטרומגנט, והם עשויים מחומר פרומגנטי. איפה הוא אמר שזה שני חומרים שונים? הוא אמר במשפט האחרון, באיור 2, נתון עקום המגנות המקורב של החומר ממנו עשוי מהאלקטרומגנט. זה אותו חומר. קצת הבנת נקרא, בסדר? כן.
כן, בגלל שזה אותו חומר, סבבה, זה מה שפספסתי. יפה. אז חבר'ה, באמצעות כל הפיתוח הזה, מצאתי את ה-MU-R, שזה 1819, 1818, זה לא משנה, זה כל זה קריטי. מישהו הגיע למספר הזה, חבר'ה? כן. כן. מעולה. ברגע שיש לכם את זה, הוצאתם את העוקץ מהשאלה. אגב, עוד לא קראתי את הסעיפים. אבל ברגע שיש לי את ה-MU-R, אתם רואים? אני יכול ללכת ולהציב בנוסחה, ויש לי את RM1, RM2, וגם את RM3, שזה בעצם חריצי האוויר. עוד פעם פה ספציפית בחרתי להראות את זה ב-10 בשלישית, בואו נתקן את זה בסטנדרט שאני אמרתי לכם, זה יוצא שזה 1.061 10 בשישית, 1 חלקי הנרי, זה כמובן 0.08710 בשישית, 1 חלקי הנרי, וזה כמובן שווה 0.43710 בשישית. אגב, מי שבכל זאת רוצה לעבוד עם 10 בשלישית, כמו שאני עבדתי פה, ברור שמותר. כאילו אני יורד על עצמי, אבל תכלס יש היגיון במה שעשיתי. כי שאמרתי פה יותר על יותר ספרות, יותר דיוק. מי שלא רוצה זה לא כזה קריטי. אוקיי? וחישבתי גם את RM total, הנה נכתוב גם את RM total, שווה 1.586 10 בשישית 1 חלקי הנרי. מצוין. עכשיו ברשותכם, אחרי שיש לי את המעגל המגנטי, אני אפילו יודע את RM total, יודע את ה-N, זרם אני לא יודע, כנראה הוא ישאל זרם, בואו נראה בכלל מה הוא רצה מהחיים שלנו. בואו נקרא את השאלה. סעיף א', מה החלחלות המגנטית היחסית של החומר ממנו עשוי האלקטרומגנט? טוב, נראה לי שפתרנו את זה, בסדר? הוא בעצם חיפש את מי הוא אר, נכון? כן. יופי. הוא מבקש את מי הוא אר. אחלה. חבר'ה, 5 נקודות הוא נתן על זה. לו אם מבינים את הפואנטה, זה לא מסובך. זה קל. לכם זה פעם ראשונה, זה נראה... אוי אוי אוי. אוקיי. 10 נקודות סעיף ב', כמה זה, ראיתם? כמה זה היה צפוי? כמה זרם יש להעביר בקריחות האלקטרומגנט? רגע, אולי נסמן את זה, כמו שאני רגיל עם צבעים. קודם כל, חלחלות מגנטית יחסית, זה משהו במגנטיות. אני מסמן את זה בצבע אדום. אחרי זה, כמה זרם, זרם זה כבר שייך ל... חשמלי. כמה זרם יש להעביר בקריחות האלקטרומגנט כדי שהחומר הפרומגנטי ממנו הוא עשוי יימצא ברוויה מגנטית? מה הוא רוצה ממני? הוא רוצה שתיקח את ה... תיקח את ה... נגיד, אני עשיתי כאילו את הפי, כאילו להגיע לפי, ואז דרכו יחד עם ארטוטה למצוא את ה... איין, תאין, אתה יודע, זה 400. שימו לב, רוויה מגנטית, רואים את זה מהגרף, עד עכשיו הוא נתן לנו זה במילים בכל השאלות. עכשיו הוא סומך עלינו שאנחנו מבינים את הגרף. והגרף אומר שב-1.6 טסלה יש לנו רוויה, רואים את זה. שואל, עבור איזה זרם זה ייכנס לרוויה? זה מה שבעצם הוא כתב פה. אוקיי, זה לא שלא עשינו דברים כאלה, עשינו כבר. לוקחים את ה-B, ממירים אותו ל-P, ואז אני עושה חוקום ומחלץ את I. הנה, בואו תראו. כלומר, אני קיבלתי 5 נקודות על מה שכתוב פה. שקט. זה שווה 5 נקודות. עכשיו, 10 נקודות שמגיע לי בסעיף ב', 8 נקודות מתוך זה, זה בשביל לעשות את הטבלה הזאת, ולחשב את RM total. זה חובה. בלי זה אי אפשר לזוז, אוקיי? יש לי RM total, ואז, הנה, שימו לב,
הנה, תראה, אוריה, לקחתי את ה-B-SAT, אני אתקן קצת את עצמי, ואני ממיר אותו, ממיר אותו, זה חבר, זה חוזר על עצמו, זה היופי, ואני ממיר אותו לפי. זה חשוב, כי באמצעות פי אני יכול אחרי זה להשליך את זה למעגל המגנטי. הנה, בואו נסרטט לכם פה בצד את המעגל המגנטי. יש לי N כפול I, יש לי RM1, יש לי RM2, יש לי גם את החריצי אוויר RM3, וכמובן שיש לי פה פי סאט. אז חבר'ה, שימו לב, כל מה שמופיע באדום זה גם קשור למגנטיות, וגם יש לי אותו, יש לי את הכל, אוקיי? מה הנעלם היחיד של, ש, של, שיש לי כאן? I. רק I, זה גם מה שהוא שואל. אז רבי, אני מציב את N, מציב את ה... לא משנה, זה RM total. יש לי גם את ה-Fi sat. אני פה קצת, האמת, סיבכתי את החיים. כן, פשוט לעשות N כן, כפול. אני אגיד לך, אני כועס על עצמי, כי אני החלטתי להסביר את זה יותר פשוט, אבל הסברתי פה בשביל ה-M, בשביל ה... אז ב-2009 עשיתי כאילו תיאוריה והסברתי ופיתחתי נוסחה ולהראות איך הזרם הוא, יש לו בתלות בארם טוטל וזה לינארי. יש היגיון, כאילו, יש היגיון במה שאני עושה, אבל הייתי היום מנסח את זה אולי קצת אחרת. בכל מקרה, היום שיש לכם סולב, שמתם את הפי סאט שיש לכם, זה 240 מיקרו, N יש לי, כמה זה ה-N שלנו פה? 500? 400. 400. RM total גם יש לנו. הנה. שווה 1.1586, 10 בשישית. תציבו את זה, ובסוף תקבלו. הנה, התוצאה. I שווה 0.951 אמפר. זהו. אז הרבה פקה-פקה, כי אני הסברתי פה הרבה תיאוריה. אבל אם אתה, אם אתם יודעים מה, מה צריך לעשות, זה קצר ולעניין. ושוב, היתרון של מגנטיות, אני חוזר על עצמי כל הזמן. חכו, יהיה לנו ביום ראשון, יהיו תרגילים קצת יותר מסובכים. אבל אם הבנתם את הפרינציפ, תדעו לגרד אפילו נקודות חלקיות, זה יותר טוב מכלום. אוקיי, אז יש לי 15 נקודות מתוך 20. נחמד. אני אומר, רוצה סעיף ג' אופה, דחף לנו עכשיו משהו, תיאוריה. מדוע כשהחומר הפרומגנטי, ממנו עשוי האלקטרומגנט, נמצא ברוויה מגנטית? כלומר, כשזה נמצא ברוויה, כשאני נמצא פה, אוקיי? ההשראות של האלקטרומגנט קטנה, קטנה מההשראות שלו כשאינו ברוויה. מה? מה הוא עוצר החיים שלי? הוא שואל אותי, הוא טוען ש-L ברוויה קטן מ-L במצב, נקרא לזה, נורמלי. שואל למה? זה טענה. הוא מבקש לדעת מה הסיבה. חבר'ה, אין לי מושג. מה אני עושה במצב כזה? יש למישהו רעיון? חבר'ה, מה שרפתי הרבה דקות בשיעור הקודם? הולך לנו סחרון. הולך לנו סחרון, חבר'ה. תנסו לראות משהו. בוא נעזור לכם. M, השראות, הדל. זה ה-L שווה N כפול פי חלקי I?
רגע, שנייה, נפתח את הנוסחון ברשותכם. בוא, תשב פה. אבא, הבן שלי הקטן רוצה לשבת יחד איתי, אני אומר לו, לא, אני מבקש סליחה, אתה מפריע לי באמצע ההקלטה. עוד כמה דקות. אנחנו צריכים מעגלים מגנטיים, זה בסוף הנוסחון. בוא נראה, אני צריך משהו שמקשר בין אל, אל, ל... לא יודע, בוא נראה איזה נוסחות יש לי. אל גדולה. בין אל גדולה, בוא נראה, יש לי נוסחה. רגע, אבי, אבל לפי מה הבנו שזה האל הגדולה? אומר לך, השראות, גאון שלי. אבל העין משתנה, כאילו? לא יודע, בוא נראה. אני... קודם כל, תמצא לי נוסחה. יש לנו אל שווה n בריבוע חלקי RM. אוקיי. אוקיי. זה נוסחה אחת. n כפול פי חלקי I. רגע, אני... כן, לדעתי זה הנוסחה שמתחת. רגע, לא עשיתי שיתוף מסך, איזה גאון אני. הנה. L שווה n בריבוע חלקי RM total. זה לכאורה נוסחה אחת שמקשרת לי בין L. רגע, אבל איפה פה בנוסחה בא לידי ביטוי הקטע של רוויה? מה זה רוויה? רוויה, חבר'ה, אני צריך להגדיל את הזרם. מה המשמעות? אני מגדיל את הזרם, אני מצפה שהשדה המגנטי יגדל. הלו, הלו, עד כאן. זוכרים את הדוגמה שאמרתי אתמול? אם אני מרים אצבע, שתי אצבעות, שלוש אצבעות, אבל יש מצב שאם אני אפילו ארים 15 אצבעות, יש גבול לכוח של הבחור שלי. הוא לא יכול להפעיל כוח אינסופי. נשים 100 אצבעות, אז מה, הוא יהרוג את כל השכונה? זה לא רלוונטי. יש גבול גם לכוח שלו. קוראים לזה רוויה, אוקיי? באופן נורמלי, במעגל מגנטי, ככל שאני מגדיל את הזרם, אני אקבל באותו הפרופורציה שדה מגנטי יותר גדול. זה המשמעות של האופיין. אבל כשאני מגיע לשלב מסוים, לזרם מסוים, אני מגיע לשדה מגנטי 1.6 טסלה, אומר חביבי, גם תביא זרם, לא יודע מה. סתם אני זורק. 10 אמפר, 15 אמפר, 100 אמפר, זה לא מעניין אותי, אתה לא תקבל יותר מ-1.6 טסלה. אוקיי. הוא אומר עכשיו משהו שאני לא חשבתי עליו, והמורה החפר לא לימד אותי את זה. הוא אומר, תקשיב, אם מישהו יכניס זרם גדול, נגיד 100 אמפר, הלו, 100 אמפר כבר המעגל ברוויה. הוא אומר, תקשיב, אם תלך תחשב את האל במצב רוויה, אתה תקבל שהוא יותר קטן מ-L במצב נורמלי. אז רגע, מהנוסחה הזאת L שווה N בריבוע חלקי RM, לא נראה לי שתצא לי הישועה. למה? איפה אתם רואים פה זרם בנוסחה הזאת? מבינים שזה לא טוב, חבר'ה? אבל אם אני מגדיל את הזרם במכנה, אז השירות קטנה. אתה בדיוק. מדבר על הנוסחה השנייה כבר, גאון. אני מדבר על הנוסחה הזאת. אתה רואה את הסמן של העכבר שלי או לא? אתה איתי או לא איתי? רואה. רואה? אני קודם כל הסברתי למה הנוסחה, הנה, מה שמופיע פה למטה, לא רלוונטית. אז כמובן, שמה כבר נשאר? רק הנוסחה הזאת. L שווה N כפול פי חלקי I. אופה! יש פה משהו עם זרם. אז בוא ניקח את הנוסחה הזאת, ונראה אולי היא תעזור לי. אוקיי, בוא נחזור לדפים שלנו. שוב, אני קודם כל בא להראות לכם, שגם אם אתם לא יודעים, אם לוקחים, עובדים בשיטת המורה החפר, אפשר למצוא מה עושים. עכשיו אני כתבתי פה הסבר מסוים, הנה תראו את הנוסחה, רואים L שווה N כפול פי חלקי I. בסדר, כתבתי פה הסבר, השם יעזור וירחם עליי, מה שעשיתי פה, הסבר נחמד, בואו ניתן לכם אולי הסבר יותר פשוט.
הנה, נכתוב את זה כאן. רגע. ראינו. L. מה יהיה איתי היום? L שווה, הנוסחה אומרת, N כפול פי חלקי I. שימו לב, N זה מספר קבוע, אתם לא משנים אותו, נכון? איתי? איתך, כן. יופי. כן, 400. זה 400. שימו לב. נגיד, בוא נכתוב את זה ככה. במצב רוויה, הזרם I גדל. ואז מה אני מקבל? ולכן L קטן יותר. L היא קטן. זהו. זה ההסבר. סבב, תצחקו עליי. אבי, בשביל מה עשית כזה הסבר קצר ופה עשית הסבר כזה גדול? כי אני גם הראיתי שגם פי, כן, נשאר קבוע. כי פי, ממה מורכב? אוקיי, נכתוב את זה עוד הסבר כאן. N ופי. אבל הפי זה ה-B וה-A. יש לך B במצב. הם מספרים קבועים. רגע, אבל אבי, תקשר את ה-I שנייה, כי אני לא צריכתי... רגע, שים לב. N כמובן זה מספר קבוע, לא צריך להסביר. ופי, שימו לב, פי ממה הוא בנוי? מ-B. פי ו-A. מ-B כפול A. זה ודאי מספר קבוע. וגם ה-B שלי, חבר'ה, ה-B שלי, בואו נחזור רגע לגרף, שתראו את זה. על מה אנחנו מדברים? אני מדבר מכאן ועלה. אם אני אקח B של 1.6, זה בדיוק הסף בין מצב נורמלי למצב רוויה. אם אני אקח B שווה 1.6 טסלה, אני עדיין לא ברוויה, לא ברוויה. אני יכול למצוא את האל המסוים. עכשיו, אם אני מגדיל את הזרם, אוקיי, מה קורה לבי? הבי נשאר אותו דבר, 1.6. אז גם הבי נשאר לי קבוע. זה בעצם מה שהסברתי פה בעריכות. גם זה לא משתנה, איך ננסח את זה, לא משתנה מעל זרם מסוים. אבי, אפשר שאלה? כן. אני לא מבין איך יכול להיות שהשטף המגנטי לא משתנה לך, לא, אם זה במצב רוויה או לא במצב רוויה. אז אני מסביר. לקחתי בכוונה, שי לב, את הנקודת קיצון. השטף מגנטי ישתנה לך אם אתה פה, אם אתה פה, אם אתה פה, אם אתה פה. פה אתה רואה, אתה נותן יותר זרם, אתה תקבל יותר שדה מגנטי. יותר שדה מגנטי, גם השטף שלך יגדל. זה בסדר. כשאני מדבר כאן, אתה צודק. השטף יגדל. אני לא מדבר על התחום הזה. אני מדבר, שים לב, על הנקודה הזאת ועלה. מה מיוחד בזה? פה עדיין בנקודה הזאת, זה עוד בתחום העבודה, בתחום הליניארי, התחום הטוב. אוקיי? עדיין בתחום העבודה אני יכול לקבל 1.6 טסלה. אתה מסכים איתי שזה גם יהיה, ממנו אני אקבל את הפי הכי גדול שיכול להיות?
כן, אבל זה לא יהיה תלוי ברוויה, זה תלוי ב-H. נו, וה-H, גאון שלי, מה זה H? H, תסתכל לפי היחידות. זה אמפר חלקי מטר. זה בעצם כמו זרם. אתה מגדיל את הזרם, אתה תגדיל את H. בסדר? אבל אתה יכול לשנייה לקשר חשבוני, מתמטית את ה-H ל-I? כן, תפתח את הנוסחאון, ותראה, נגיד לך בדיוק, שנייה. איפה אני אתן לך את זה? האמת שזה מופיע בנוסחה הראשונה, אבל זה קצת קשה לראות את זה דרך שם. איך אני אתן לך את זה בצורה יותר פשוטה? רק רגע, חבר'ה, שנייה. H. טוב, אין לי ברירה, אני חייב להשתמש בנוסחאון. מה שהוא נתן וזהו. תסתכלו, חבר'ה, בנוסחה הראשונה, שיש לכם במעגלים מגנטיים. מה כתוב שם? סיגמה I, משהו, מה הולך שם? שווה לסיגמה H כפול L. אז אני אכתוב את זה פה, שיהיה לנו על המסך. סיגמה I שווה סיגמה HL. מה זה אומר? אני לא משתמש בזה כי זה דרך מאוד מסובכת לפתור תרגילים. זה כאילו בא להגיד, הנה, אראה לכם סרטוט יותר פשוט. כאילו הגובה כפול האורך? לא, זה לא גובה, אל תתבלבל. יש לי נגיד מעגל מגנטי כזה. אתם, איך יודעים לפתור את המעגל? אתם יודעים, פי כפול RM total, מה נותן לי? IN. כפול I. מסכימים? זה ככה אנחנו פותרים כל דבר. אבל יש עוד דרך. קוראים לזה טיול. לעשות טיול במעגל מגנטי. מה? טיול? מה, יש פה מפלה במרכאות מתח? אז כן. אני מסמן את זה בתור, איך אני מחשב את המפל מתח? H כפול L. H1 כפול L1. עוצמת השדה שיש לי בברזל 2 כפול אורך הברזל השני. אם תחברו את במרכאות מפלה, זה לא נכון להגיד מפלה, את המפלים האלה, אתם תקבלו שזה שווה למי? ל-I. זה מה שזה אומר. אבל זה נורא מבלבל, כאילו זה זרם, אבל אתה מתייחס לזה כאילו זה מפלה מתח, גם בתרגילים שלנו במעט, לא צריך להשתמש בזה. אוקיי? אבל מתוך הנוסחה הזאת, הנה, אני אכתוב את זה, I שווה H1, L1, ועוד H2, L2, אתה יכול לראות את התלות בין H ל-I. אם נגיד ה-H, הוא יהיה בכל המעגל אותו דבר, אז נקבל I שווה H, L1, ועוד L2. זאת אומרת, אם אני אדע את ה-I, רואה, אם רק אני אדע שנייה, את ה-L... אתה רואה שיש לך יחס ישר בין H ל-I. וזה מה שחשוב להשתבין. אם יש לי את ה-I ויש לי את ה-L, אני לא יודע את ה-H, אני יכול בעצם לחלץ את ה-H של כל אחד ואחד, כל נגד? עקרונית, כן. יש תרגילים כאלה, אני יכול להביא לכם ממשרד החינוך, לא נספיק כמובן את זה היום. תראה מה אני כותב כאן, כתבתי... כן, זה בדיוק זה, זה I חלקי L. אלפא, שים לב, זה סימן למי שלא יודע, האלפא הזאת באה להראות שיש יחס ישר. זה סימן של... יש יחס ישר. כלומר, יש יחס ישר בין H ל-I. אם אתה רואה פה גרף של H, מבחינתי, אתה יכול להתחפש, להגיד, עזוב H. תחשוב שזה I. בסדר? אז אם אני מגדיל את ה-H, לא, מגדיל את ה-I, אני אקבל, אוקיי? הנה, אני מגדיל פה את ה-I, תקבל B יותר גדול. עברת זרם מסוים, חישבנו את הזרם, נכון? כמה יצא לנו? 0.95. 0.951. כלומר, אני אכתוב את זה על הגרף, יאללה, שיהיה.
רגע, זה נמחוק, זה נמחוק. זאת אומרת שהתלות ביניהם של I ו-H הם גדלים באופן לינארי, בגלל שבעצם ה-L לא זז. ה-L לא משתנה. 0.951 אמפר, ופה מינוס 0.951 אמפר, אני אקבל, רואה, אני אקבל את הרוויה. זה המשמעות. בסדר? אבל אבי, אתה אומר שאתה לא נמצא ברוויה ב-1.6, עדיין. 1.6 זה על קו הגבול. קו הגבול. הוא שייך גם לרוויה וגם למצב הנורמלי. נקודת המפנה, כאילו. בדיוק. זה התפר, כאילו. בדיוק. אפשר להגיד שבמצב של רוויה זה ה-B שלי יהיה קבוע וגם ה-H יהיה קבוע? לא, ה-H לא יהיה קבוע. לא, לא, לא. ה-H שלך ממש לא קבוע, ה-H שלך גדל. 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 בסדר? אם אתה מבין את זה עם זרם, אז H אוטומטית יחס ישר. אם I גדל, גם H גדל. מה בעצם קורה לשטף ברגע שעברנו את הרוויה? כאילו זה כמו כוס שהתמלאה, ואתה ממשיך להזרים והיא נשפך החוצה? לא, זה לא נכון להמשיל את זה לכוס. זה כמו צינור. אוקיי? יש לו כושר ספיקה מסוים. אוקיי? אתה, הוא יכול להעביר כך וכך זרם מסוים, זרם מים, ואתה יכול לחבר את זה, הברז הזה להידרן של מחבש, הכל טוב ויפה, אבל הצינור לא מסוגל להעביר יותר, בתקווה שהוא לא יתפוצץ לך, כן? הוא יעביר לך לפי היכולת שלו. מבין? תיקח ברז, צינור של גינה. בסדר? ולא יודע איך תעשה קומבינה, תחבר אותו לעידרן של מחבש. אתה תקבל זרים חזק יותר, בתקווה שלא יתפוצץ לך, כן? נגיד ודאגת שלא יתפוצץ. יש מגבלות, אתה לא תקבל יותר ממה שהצינור מסוגל לתת. זה נקרא זרם רוויה. או במסוגים שלנו שטף רוויה, שטף רוויה. או שדה מגנטי רוויה. מבין? כן, תודה. אז זה בעצם התרגיל הזה. וחבר'ה, לא שמתם לב, אבל אנחנו כבר מגיעים לסוף השיעור. יש מי שרוצה, תראו, נתתי לכם כבר תרגיל אחד לפתור, תראו את התרגיל של קיץ 2010, שאלה מספר 4, אני גם מבקש מכם לפתור את זה לבד, אוקיי? יש פה את הקטע של האופיין, אוקיי? הרוויה פה, דרך אגב, נתן לכם כבר טיפ, היא באחד נקודה... ב-1.8 טסלה. זה מה שחשוב. טוב, סימנתי לכם פה את היחידות. אתם יכולים לנסות לפתור את זה לבד, ושימו לב, יש לכם גם פתרון מלא, עם הסבר מלא, גם מי שיחפש יש את השאלה הזאת בוודאות מוקלטת, אוקיי? הכל פה כתוב, הכל מסודר, יש פה אפילו סעיף ד', אני עכשיו רואה, אחלה, תרגול לשיטת מורי חפר. כלומר, דלד, אתם אמורים לדעת בשנה נורמלית, כשאני מלמד צלילים. אבל הנה, אתם תסתדרו לבד איך עושים את דלד. אז יש לכם שני תרגילים בינתיים לפתור עבודה עצמית ליום ראשון, וראו זהרתם. זה תרגיל מאוד, מאוד, מאוד קשה. מבחינתי, אל תסתכלו עליו אפילו. זה תרגיל, לדעתי, מעל הרמה של הנדסאי, אוקיי? מי שלא פוחד קצת ממתמטיקה, מוזמן לראות. מצאתי פה שיפוע, עשיתי פה נגזרת, קצת עבודה הייתה פה, אוקיי? גם כאן, אגב, יש עבודה עם שיטת המורה החפר. למשל, היופי של התרגיל הזה, אני מראה כל שנה, שסעיפים א' וב' שהם 12 נקודות מתוך 20, גם אתם לא יודעים כלום, כלום מהחיים שלכם, כלום, אתם פותרים אותם באמצעות שיטת המורה החפר תוך 10 דקות גג. סעיף ג' שהוא 8 נקודות, השם ירחם. אי אפשר להיות חפר פה, צריך לעשות עבודה מתמטית. אבל הפואנטה שאפילו התרגיל הזה, שהוא נחשב, אם לא התרגיל הכי קשה שהיה במגנטיות, מהתרגילים הכי קשים שהיו במגנטיות, אוקיי? אפילו איתו סעיפים א' וב'
אפשר לפתור בשיטת מורי חפר. אז אתם מוזמנים, מי שלא פוחד, לפחות לפתור את א' וב'. תחזרו על הדברים, ותזכירו לי גם שנדבר, אולי נעשה תרגיל שמשתמש בנוסחאות האלה. שאלות חבר'ה? ניפגש יום ראשון.